מתי ששמעתי הפעם הראשונה שאתה צריך לב חדש, לא הבנתי, לא הקלתי את זה, בחיי לא חשבתי על זה. ברוסיה, הרופאה הזו נתנה לי את המילים האלו בעיניים, ללא רחמים, ללא רגשות. אתה הולך למות עוד כמה חודשים. שחמט. כשבאתי מרוסיה, תפקוד הלב היה 25%. אני כבר חודש פה, בחיפה, ברמב"ם, והתפקוד של הלב 10%. ירד 15% בחודש. אז אני נשאר עוד כמה ימים, אני מת פה. אז תטפלו בי, תעשו משהו. אחרי שעשו בדיקות אחרונות, אמרו לי שאתה צריך ללכת לתל השומר, שם הם יטפלו בהתמחות הזאת. אמרתי להם אחרי חודש, חשבתם על זה שאני צריך ללכת לתל השומר, שיטפלו בי? אז אני בכלל לא מבין המדינה הזאת איך חושבת. כל בן אדם צריך להאמין במשהו שירגיע אותו נפשית. אני הייתי מאמין לרופא ג'לבי. הוא ישב מולי, נתן עין לעין, ואמר לי מילים שאני השתכנעתי בהם. אני האמנתי בבן אדם הזה, שהבן אדם הזה ייתן לי חיים. יש בני אדם שאומרים לי, לא לוי שנתן לך את החיים, אלוהים נתן לך את החיים. בסדר גמור, אני מאמין בזה, למה לא? אני לא אומר כלום, אבל ללא לוי, אלוהים לא יכול לעשות כלום. יעני, אלוהים אולי נתן לנו לוי לעשות את הניתוח הזה. אז ישב ואומר לי, סלים, אתה עכשיו צריך לעשות השתלה לב מלאכותי, לב זמני כאילו. אנחנו מכניסים לך צינורות מפה עד הלב הישן. הלב הישן לא יעבוד, חלאס. מנתקים אותו כאילו מהעבודה. האדם הזה שהולך בחדר ימין וחדר שמאל, הולך לי מחוץ. אני רואה אותם כל יום, רואה את האדם איך דופק בגוף, ושומע כל הזמן את הדפיקות של הלב באוזן. במכשיר הזה יש לי 2 סוללות, כל סוללה הייתה לי 3 שעות, שאני לא יכול לטייל ל3 שעות ללא דאגה. אז מתי שאני שומע את הצפצוף, אני הולך ישירות, מה זה הלב, עכשיו נעמד לי, שנייה אחת אני אחליף את הבטריה. זה, לקחתי את זה בצחוק. אנחנו יושבים וצופים טלוויזיה כמו כל יום בלילה. בחדשות אומרים שיש בן אדם נהרג בצבא, בצה"ל. הוא נהרג מפליטת כדור מחבר שלו. אנחנו ממשיכים בחדשות 2 מקרים של פליטת כדור על ידי חיילים. הראשון, חייל שריון שפלט כדור והרג את חברו ליחידה, הוא שם היום בהריגה. הנה דיווחו של כתבנו לענייני צבא. פתאום אחי אומר לי, אחי, אני מרגיש שההשתלה תהיה היום. אמרתי לו, אל תצפה כזה, הרבה, אני ראיתי כמה אנשים פה כבר מחכים שנה ושנתיים בבית חולים. אחרי כמה שעות בא הרופא, אמר לי, 90% יש לך השתלה היום. אמרתי לו, מה? תבוא, אני מקושר עכשיו בחוטים, אני רוצה לנשק אותך. הוא בא ככה ונשקתי אותו מפה ופה. אתה הולך לישון הלילה? לא. לא? לא. מה לישון? 2 שעות עכשיו, אני מחכה לדוקטור לוי. שלום, דוקטור ז'ין. בוקר טוב. בוקר מצוין. מה שלומך? נו, מצוין. אז כמו שאמרו לך, עוד מעט אנחנו נתחיל להעביר אותך לחדר הניתוח, נתחיל להכין אותך, אבל אמרנו לך, זה תמיד עלולה להיות ברגע האחרון ביטול, אם פתאום נראה שמשהו לא מתאים בלב. זאת אומרת, תתראה בפנים. יאללה. תהיה בהצלחה. ביי. להתראות בקרוב. סלים, אה? אני רואה לך את ההתרגשות. אז נכנסנו לחדר ניתוח. אחרי כמה דקות מצלצל ללוי הטלפון. לוי הולך, יוצא החוצה, מדבר. מה העניינים? איפה אתה? לב טובה מאוד. נראה מצוין. שום אבל, שום אם. בסך הכל 2 טיפות נורדרנלין. אחרי דקה וחצי, אומר סלים, מתחילים.
הוא אמר, מתחילים, כל הרופאים נתנו כפיים, אחרי שנתנו הכפיים האחרונים, אני קמתי בבוקר. אני רוצה להגיד תודה רבה להורים של החייל שנתנו את ההסכם לתרומה, נתנו לי חיים חדשים. לכן בלחמים יעשו בסתר כנפה ולעולמים בצרור החיים אתו. קשה לי לדבר עליו בעבר. שותף שלו לחדר שיחק עם נשק והצמיד לו רובה לראש וירה לו בראש. בצחוק, לא בצחוק, אנחנו עוד לא יודעים, עוד לא היה משפט. הכדור נכנס לו בלחי שמאל ויצא מצוואר מצד ימין והוא חתך לו עורק הראשי שמביא דם למוח. למחרת אמרו לנו שגזע המוח שלו מת ומוח מת. אז לא האמנו, לא רצינו להאמין. אז ביקשנו להביא מומחה מבחוץ. כבר אחרי ש3 פרופסורים אמרו לנו שאין מה לעשות. כי היה קשה להאמין, כי החזיקו אותו עם מכונות, סתם מרגיש גוף שלו חם, הוא נושם. לחץ דם בסדר, דופק בסדר, כי בן אדם בריא, אבל מוח מת. אז ביקשו מאיתנו לתרום, וישר הסכמנו, כי רצינו שמשהו ממנו ימשיך לחיות. כל האנשים בעצם בנויים אותו דבר, וזה לא חשוב מאיזה עדה ומאיזה מקום מגיע האדם. פשוט הוא חולה והמצב שלו הכי חמור, אז הלב הלך לאותו בחור. במקרה הוא גם ערבי. בהתחלה לא קולטים, גם עכשיו לא. שאיבר כל כך חשוב של הילד שלך נמצא בבן אדם אחר. פחדתי מההורים של יניב, מתי שידעו שיתרמו לב לערבי, שיקחו את הדבר בפוליטיות, והתאכזבו שהם נתנו את הלב. אבל אחרי הפגישה הראשונה, שדיברתי עם לוי והוא התאים לנו את הפגישה, אני ראיתי בעיניים שלהם שהם לא מעניינים אותם את הפוליטיקה הזאת, זה בשבילם רק שטויות, בגלל יש להם לב גדול, יש להם מרחמים, יש להם אנושות, יש להם רחמים, יש להם, אני לא יודע מה, כל הדברים הטובים. אנשים רוצים לתרום בשביל להציל חיים, ולכן הנושא של ערבים ויהודים לא כל כך עולה. היו מקרים שמשפחות יהודיות אמרו, אחרי פיגוע, אנחנו לא רוצים לתרום לערבים. אנחנו מסבירים שאין דבר כזה, ובסוף משתכנעים לתרום, כי משפחה שרוצה לתרום באמת, היא בסוף מבינה שזה לא חשוב למי תורמים, שזה להציל חיים. הסיבה העיקרית למיעוט תרומות איברים בישראל היא הסיבה הדתית. אנשים חושבים, ואני מדגיש חושבים, שלפי היהדות ישנה בעיה בתרומת איברים. אם את שואלת את רוב הרבנים הראשיים, לפי היהדות, לתרום איברים זו מצווה גדולה לתרום איברים. ישנו רק סקטור אחד קטן, וזה היהדות האולטרה-אורתודוקסית, שהרב אלישיב הוא שמייצג אותה, שלא מאמינה במוות מוחי, ובגלל הגישה הזאת של אותו קטע קטן, חלק די גדול מהישראלים שהם מסורתיים חושבים כאילו היהדות איננה מתירה. אחרי ההשתלה בכמה ימים, עובדיה יוסף נתן הוראה כשהוא ידע, כשהמושתל הראשון מיהודי היה ערבי, נתן X על הכשרות שנתן לפני יומיים. אז זה בן אדם של דת. אם האלוהים משתנה בין הנוצרי והיהודי והמוסלמי, אז אני לא רוצה להאמין בשלושתיים. לא רוצה, לא מעניין אותי. אני מעניין אותי שהבן אדם בגזה והבן אדם בבני ברק יהיו שווים.
במדינה הזאת אנחנו חיים ביחד. לפעמים יש בני אדם שהם גזעניים, שהם נותנים את ההרגשה שכל הערבים לא טובים, ויש ערבים שאומרים כל היהודים לא טובים. אני רוצה שיהיה שני מדינות לשני עמים. יענו, שאנחנו פה בישראל, ערבים ויהודים נחיה ביחד, ולפלסטינים יחיו במדינה משלהם, מה? צריכים להתגבר על כל הגזענות הזאת, לפתור את כל הבעיות ולחיות בשלום. זה טוב וחשוב לנתק כאן בין הרפואה לבין פוליטיקה, כן? הדעות הפוליטיות שלי לגבי הסכסוך הלאומי בין עם ישראל לבין האומות הערביות לא רלוונטיות לעניין הזה. יש יחידים, פרטים ערביים שהם חולים, הם זקוקים לאיברים, ואם יכולנו לתרום להם ולהציל את חייהם, אני שמח על כך. במקרה שלנו, 2 מהאיברים, 2 הכליות של הנכדה שלי, הלכו לשני ילדים ערביים, ויכלו להציל חיים, ולא משנה בעיניי אם זה חיים של יהודי או חיים של ערבי. וגם מי שהיה רוצה לחשוב אחרת, ושהיה רוצה להתנות את תרומת האיברים שלו בכך שהם ילכו ליהודי, מה שלא מתאפשר היום על פי חוק, אז יכולים אנשים לומר בסדר, אז כמו שאתה לא מוכן לתרום לערבי, אז ערבי לא יתרום למען יהודי, והיו כבר כמה מקרים של איברים של ערבים שהצילו חיים של יהודים. والدين بشكل عام والإسلام بشكل خاص يرحب ترحيباً كبيراً بهذه القفزة العلمية التي وصلت إليها الإنسانية بوصول الطب إلى مرحلة التمكن من زراعة الأعضاء، لأن شفاء الأمراض والتداوي من الآلام هو مقصد أساسي وضروري في الدين. En Palestine et en Israël, il n'y a pas cette mentalité de donner ses organes. Pas même les parents qui acceptent de donner. On part de ça pour le respect de la personne humaine, le respect de son corps. Il y a dans la Bible, ne tue pas, mais don d'organes, ce n'est pas tuer, parce que la personne doit être déclarée déjà morte. C'est autre chose que tuer. למעשה, הרופאים ופילוסופים ואנשי דת מתמודדים עם השאלה הזאת כבר למעלה מ-40 שנה, מאז השתלת הלב הראשונה. איך צריכים להגדיר את המוות? פעם, אם הנשימה הופסקה, אז תוך דקות גם הלב הפסיק לפעום. לא הייתה שום אפשרות להחזיק לב פועם בתוך גוף שבו האדם הפסיק לנשום. והיום אפשר להגדיר את המוות שהוא גם יאפשר את תרומת האיברים. בבית חולים את לא מאמינה, אני יכול לנשום וזה, מתקשרת אמא, אני הלו, כן אמא, הכל בסדר, הכל מצוין, אין בעיות, הכל אחלה, עוד כמה ימים אני אשתחרר, אני אחזור הביתה, אנחנו נעשה את החג ביחד וזה. סוגרת את הטלפון, היא סוגרת את הטלפון, אני יושב, זורק את הטלפון, לא יכול לנשום. השתדלתי לשקר. זאת הפעם היחידית בעולם שאני השתדלתי לשקר על אמא. במצב כזה, את יודעת, זה היה קשה מאוד, מאוד מאוד. התחננתי לרופאים שעשו משהו, שאני אקבל אותו משותק על כיסא גלגלים, רק שיהיה חי.
רק שיהיה בחיים, שאני אוכל לחבק אותו. הקביעה של מוות מוחי מתבססת על הקביעה של המוות של גזע המוח. זה אותו אזור במוח שאחראי על מרכז הנשימה. ברגע שהאזור הזה מת, ב100% הבן אדם מת. לא היה בהיסטוריה הרפואית אפילו פעם אחת מצב שבו קבעו מוות מוחי, מוות של גזע המוח, ובן אדם חזר לחיים. לפי החוק הישראלי יש חובה עכשיו להוסיף על כל הסט של הבדיקות הקליניות גם בדיקה so-called אובייקטיביות, וזה אולטרסאונד או CT או אנגיוגרפיה שתאשר את הבדיקות האלה. אז הבדיקות הקליניות פלוס הבדיקה האובייקטיבית זה סט הבדיקות שקובעות מוות מוחי. المجمع الفقهي الإسلامي التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي الذي أجاز نزع أجهزة التنفس والأجهزة الصناعية عن المريض الذي قرر الأطباء أصحاب الاختصاص أنه قد تعطلت عنده وظائف المخ. אבל זה דבר מסובך. אתה לוקח בן אדם שהוא נראה כאילו הוא חי. הוא מחובר למכונת הנשמה, כך שאין לו יכולת לנשום. הגוף חם, ורואים בן אדם שנראה אומנם לא מתפקד ולא בהכרה, אבל בן אדם חי. אתה מנתק אותו מהמכשיר והוא מת. L'Église accepte le fait de mort cérébrale qu'un état irréversible. La décision doit être prise par un comité d'éthique composé du directeur de l'hôpital, du docteur qui est en charge du malade, de 3 membres docteurs à l'hôpital et d'un aumônier, prêtre ou un cheikh ou un rabbin. הבני אדם רגילים שכל המצב הקשה, כל המצב המכאיב שלהם, ייקחו אותו ככה חבילה אחת ויזרקו על אלוהים. למה הם מאמינים שאלוהים יעזור להם? אז אני ניסיתי את זה. במצבים ניסיתי את זה ואמרתי, אלוהים תעזור, הנה אתה רואה את המצב. אני בחיי לא הרגתי אף אחד, לא עשיתי דבר כזה גדול שתתן לנו את העונש אם אתה יש, אם אתה בכלל נמצא. אז שתתן לי את העונש הזה, שתחליף לי לב, תיקח לי את אמא, תיקח לי את אבא. מה אני עשיתי לך? אם הייתי בכלל רוצה להאמין אז, אין עכשיו טעם לאמונה הזאת. למה להאמין אם אני לא מרגיש שאני חייב? למה? מה האמונה הזאת נותנת? נפלו לי בנעימים אף נחלת שפרה עלי אברך את אדוני שיצאני אף לילות יסעוני חילי אשכול לבטח כי לא תעזוב נפשי לשאול לא תיתן חסידך לראות שחת. כבר שנה חלפה והצבא שאתה כל כך האמנת בו, השקעת בו את כל כולך, בגד בך. איך ייתכן שחייל מצטיין שנתן את חייו לצבא והצבא לא מחזיר לו כראוי? הם נטשו אותך, הם בגדו בך. איך ייתכן שעדיין לא הגיעו לחקר האמת? איך ייתכן שאתה כבר שנה לא איתנו והחלאת אדם שירה בך עדיין חופשי? הוא דאג להשתחרר מהצבא ולא הפסיק לרגע לבלות. יניב, אנו נלחם ולא נשקוט עד שנגיע לחקר האמת, והבן עוולה שירה בך ימוצא איתו הדין. יניב, לא ניתן לדבר עליך בלשון עבר. אתה כל כך חסר לנו. אתה חסר לשלמות התמונה המשפחתית המורחבת. המשפחה אף פעם לא תהיה אותו דבר. יניב, אנו אוהבים, כואבים, מתגעגעים, זוכרים ולא נשכח לעולמים. לכנפי השכינה. כולם מסתכלים עליי. הנה הבן אדם שחי בזכות יניב. הבן אדם שבקבר הזה נתן חיים לבן אדם שעומד מעל הקבר. למה? אולי זה יהיה יותר טוב שיחיה וזה ימות. אבל המשפחה הקרובה, ראיתי את האהבה של הבן שלהם, במבט שלהם. מתי שהם מסתכלים עליי, הם מסתכלים מבט של רחמים, מבט של אנחנו אוהבים אותך. תחיה בטובה, תחיה, תזהר על עצמך, תזהר על הלב שלנו.
אני מתחייב בהמון דברים. לשמור על הלב שנתנו לי, לשמור על חיים, לשמור על חיים האלו שיהיו שמחים, לשמור על המוטיבציה, על התקווה שהייתה לי יניב, שישלב אותה במוטיבציה שלי, בתקוות שלי, ולראות לאבא שלו, אל תתאכזב אבא. אני אתן לבן שלך והלב שישמח לכל החיים. זאת התחייבות וקשה. לפעמים אני מרגיש שזה כבד. والله عم بدنا نروح بس هيك حبينا نسلم عليك طبعا. كيف حالك عم؟ شو اخبارك؟ كيف انت؟ الحمد لله. ועכשיו אני מתכבדת להזמין את נציגי המשפחות התורמות לבמה. סוזי דבוסקין, אמא של תמר שנהרגה לפני 13 שנה בתאונת פגע וברח בעת אימון אופניים לטריאתלון בהיותה בת 21. ריצ'רד גרוס, אבא של תום שנפטר לפני 10 שנים, 3 חודשים לפני שמלאו לו 9. יוסרה אשור, אמא של הבנים נור בן 22 שנהרג בתאונה. יוסרה אמרה למתאמת ההשתלות, אני מבקשת ממך, תיקחו להשתלה מה שאפשר. אני רוצה שכמה שיותר ממנו יישאר על האדמה ולא ילך לקבר. בערב זה חשוב גם שנזכור לא רק את גדלות המעשה של אלה שתרמו, אלא גם את כל מאות החולים הממתינים להשתלת איבר בישראל ולא זוכים להגיע אליה עקב שיעור ההיענות הבלתי מספק לתרומת איברים בארץ. ולכן על מנת להביא את המצב בישראל בתחום לרמה המקובלת במרבית מדינות המערב, יזמנו במרכז הלאומי להשתלות מהפך במעמדו של החותם על כרטיס תורם, מהפך ראשון מסוגו בעולם. כל מי שיזדקק להשתלת איבר וימצא כי הוא או קרוב משפחתו מדרגה ראשונה חתם בעבר על כרטיס התורם, יקבל עדיפות ברורה ברשימת הממתינים לתרומת האיבר בגין החתימה. כך רבותיי, יהפוך הכרטיס הזה לא רק לכרטיס תורם, אלא גם לסוג של ביטוח השתלות אישי, ומי שיחליט שאינו מעוניין לחתום על הכרטיס הזה, ידע כי אלו שחתמו עליו יקדמו לו בקבלת איבר במידה ויהיה צורך בכך. מסיימים ועדה, יש בו מקדם די גבוה, סוג דם A, אבל אז תצטרכי לדבר שוב מבית חולים הדסה, נכון? תגידי לה, אבל את יודעת מה אנחנו הולכים לעשות היום? תנסי לבדוק איתה, שהולכים לקבוע מוות היום. זה הכרטיס אדי שלנו, ופה יש קבוצה של רבנים שחתמו על כרטיס, כי אחת הסיבות הראשונות שמשפחות לא רוצות לתרום זה בגלל הדת. ואז אנחנו מראים להם שיש הרבה רבנים שרוצים. חוץ מזה, עשינו קורס לאנשי דת יהודיים, לרבנים, עשינו גם קורס לאימאמים. אנחנו גם הולכים לבתי ספר, בתי ספר יהודיים וגם בתי ספר ערבים. יש לנו חומר הסברה מיוחד לילדים. מספרים להם את הסיפור, ויש פה כתב סתרים עם האותיות והלבבות, ופה בכל לב יש פה איזה משפט מיוחד שהם בודקים אותו עם הכתב ספרי. יואב מת, והילדה הילה
קיבלה את הלב שלו. בעצם אנחנו פעם ראשונה עשינו אירוע כל כך גדול, בהיקף כזה, ואם רוצים להגיד מה הרגישו, מה חשבו. הייתי גאה באנשים שתרמו איברים, והייתי גאה להיות אחת מהם, ואני חושבת שהמושתלים עצמם היו מאוד מרוגשים לתת את הפרח הקטן הזה, וזה היה מעמד עדין, יפה ומאוד מאוד מכובד. מותר לי להגיד את זה פה, ואני מאפשרת לעצמי, כי אני יודעת, מה שאני אומרת פה, יכולים להבין אותי וללכת עם זה הלאה. דבר ראשון, ההזמנה לא הייתה כתובה בערבית. זה הייתה רק בעברית. הצמידים בעברית, ולא היה לי בערבית. צודקת בהחלט. והמדבקה שהייתה גם בעברית ולא היה לי בערבית. לעומת זאת, הערבית זה השפה השנייה בארץ, רשמית. ואני חושבת, אם אנחנו מעודדים את הצד המוסלמי והדרוזי והנוצרי, לפחות לדבר איתם גם בשפה שלהם. אחרי איזה חצי שעה בחורה אומרת, לא הבנתי למה אני תורם את הכסף, עכשיו אני רואה שזה אמיתי, יש משפחות, אני רוצה עכשיו לתרום, אני רוצה עכשיו גלויה, אני רוצה עכשיו לחתום. החברות שלי שהיו מוזמנות לערב, הם שמו את זה, ועד עכשיו הן מתגאות בזה, הן הולכות בזה לגאווה. מה זה חשוב? לא חייבים לחתום, אבל אם יש עוד אלפי אנשים שהולכים ושואלים אותם מה זה, ואומרים תרומת איברים, ואומרים כרטיס אדי, אפילו הם לא חותמים. זה סוג של פרסומת, זה סוג של שלט מהלך, זה להעביר את זה לסדר היום הציבורי, לדבר, להפוך את זה למשהו נורמטיבי. זה המטרה. הילד אמר, לא נראה לי שאני אלך עם הצמיד, מה, אני הולך להתגאות, עשיתי את זה כדי לתת, כדי לעזור, כדי להציל אחרים. אם שואלים אותו מה עם אחותך, מה היה, אז הוא מספר על זה והוא מזכיר את זה. אבל הוא אומר, אני לא הולך בתור גאווה עם הצמיד ויגיד, הנה, אני תרמתי. גם כששמו לו, הוא לא רצה לשים את הפתק שהיה כתוב, הצלנו חיים. הוא אומר, זה צריך להיות מתן בסתר, מה זה, בשביל מה כל השעות, זה כאילו... זה חלק מהאישיות שלי, זה חלק ממני. אני לא אסתיר את זה, ואני לא... ההפך, ככל שאני אשמע ואשמיע יותר על בני שהלך, ככה אני ארגיש יותר טוב. וכשאתה פוגש מישהו שאתה לא מכיר, או בעבודה, ואני שואלתי, כמה ילדים יש לך? אז מה אני אומרת? באותו רגע אני אומר לו, היו לי שניים, לדאבוני, אחד הלך. אמרתי, אני אקח את החברות הכי קרובות שלי, אלה חברות, איך אומרים, חברות משפחה. כן, ברור. ורציתי באמת שיראו את המשפחה השנייה שלי. ברור. ואני גאה בזה. תמר, יהיו צמידים כאלה בעתיד התעסוקה של החיים. הנושא של תרומת האיברים נותן להם משמעות אחרי האסון, נותן משמעות לחיים שלהם אחרי האובדן, ואצל חלק מהם גם הנושא של משהו מהיקיר שלהם ממשיך לחיות, זה גם עוזר וגם נותן להם הרגשה טובה. לא יכולתי להשלים שהוא מת. מה שאמרתי, המשיך לחיות. גם ידעתי שיניף היה רוצה שזה יהיה. כי הוא הלך לקרבי, כי הוא רוצה להציל אנשים. לעזור להם, להילחם למען אנשים. הוא לא הצליח את זה בחיים, אז הוא הציל 6 אנשים במותו, אחרי שהוא נפטר. הבן שלהם נתן חיים ל6 אנשים, ואני אחד מ6 האלה. היה להם ילד אחד, עכשיו יש להם 6. סלים, המצב שלו היה מאוד חמור. הרופא אמר, אם הוא לא היה מקבל תוך חודשיים, אז היום הוא כבר לא היה, לצערי, איתנו. אני רוצה לחיות. ואני מודה גם כן ליפים, יפים ולריסה, אלו בני אדם שנדירים בעולם הזה.
כאלו אבא ואמא, אני לא צפיתי לעצמי שאני אראה בני אדם כאלו טובים. הוא קורא לי אמא, ולבעלי הוא קורא אבא, ומרגש מאוד. וחבל שההורים שלו לא זכו לראות אותו כמו שהוא במצב עכשיו. ההורים שלו נפטרו שהוא היה חולה. המדיניות שלנו במרכז הלאומי להשתלות, שזה משרד הבריאות, היא לאפשר לאנשים להיפגש אם הם רוצים בכך. אנחנו לא רוצים להרגיש שאנחנו, המערכת הרפואית, פטרונליסטים ונגיד למשפחות כן או לא. עכשיו, אם באה משפחה ופונה, או משפחת המושתל שרוצה קשר עם המשפחה התורמת, או להפך, אנחנו תמיד נשאל את הצד השני אם הוא מסכים. בכלל לא דמיינתי לעצמי איך תהיה הפגישה הראשונה. אני הלכתי לחלל, לא יודע מה יהיה. וראיתי משהו מצוין, שאבא ואמא מחבקים אותי, רוצים להרגיש את הבן שלהם בי, רוצים לשמוע את הדופק של הלב שלי, בגלל שהוא את הדופק של הבן שלהם. מתי שהגעתי לבית שלהם, לבית שלי, הכניסו אותי לחדר, ראיתי את הדברים שלו, ראיתי את התמונות, ראיתי את החיים האופטימית שלו, את המוטיבציה לחיים, את התקווה כולה לחיים. במבט אחד, כאילו בשנייה אחת, אני ראיתי את החיים שלו, איך הוא דמיין לעצמו בתמונות וזה. הרגשתי את התקוות שלו, חייתי את החיים שלו, חלמתי את החלומות. כאב לי מאוד. כאב לי מאוד, הבן אדם הזה הלך מהחיים כל כך מוקדם. הבן אדם הזה נתן לי חיים. לא יודע מה להגיד. לא יודע מה להגיד. אולי מילה קטנה. תודה. Nous sommes dans un milieu vraiment interreligieux. Nous sommes des chrétiens, des musulmans et des juifs en Palestine et en Israël. Et si on pense au don d'organes, on pense à la personne humaine. Le don d'organes doit être gratuit. Il ne faut pas choisir la personne qu'on lui donne, mais la personne qui est vraiment le plus dans le besoin. Peut être un juif, peut être un chrétien, peut être un musulman. L'essentiel, c'est la gratuité et sans condition, ne pas regarder ni la langue, ni la religion, ni la race. المسلم أن يتبرع لأي إنسان آخر بغض النظر عن دينه أو عقيدته أو جنسه أو لونه أو مستواه المادي. ولكن الإسلام عندما يجيز ويبيح نقل الأعضاء وزراعتها يضع لذلك ضوابط أخلاقية. דאגה לכבוד המת, שהיא דאגה מאוד מאוד חשובה, היא פחות חשובה מהדאגה לקיום החיים. לכן אם העבר שלקחת מהגוף, לקחת אותו לא לשם ביזיון, לא מתוך זלזול, אלא להפך, כדי לקיים מצווה חשובה של הצלת חיים. זה חלק מהכבוד שאנחנו רוחשים לגוף. الإسلام يجيز التبرع ووهب الأعضاء، ولكنه يمنع بشكل قاطع بيع الأعضاء وتجارة الأعضاء. لا يقبل الإسلام أن يصبح الإنسان المكرم أن يصبح مادة تجارية. משך הזמן שיש לנו בין הרגע שמוציאים את האיבר עד הרגע שמשתילים הוא שונה באיברים השונים. בכבד ובכליה יכולות לחלוף 12 או אפילו 24 שעות, אבל בלב ובריאות צריך לגמור את ההשתלה בתוך 4 שעות
ברגע שמוצאים את הלב או את הריאות מהגוף של התורם. לכן, בתחום השתלות הלב וגם הריאות, אנחנו מוגבלים בתרומות איברים רק בתוך ישראל, או הכי הרבה קפריסין, ובעבר אנחנו שיתפנו פעולה יפה מאוד. רציתי במשך השנים שיהיה שיתוף פעולה כזה גם עם ירדן וגם עם מצרים באופן טבעי, והצעתי את זה לקולגות שלי במדינות האלה, אבל מסיבות פוליטיות הם לא רצו שיתוף פעולה כזה, וזה חבל, כי יכולנו פה במזרח התיכון באופן טבעי לעשות שיתוף פעולה מאוד יפה בתחום של השתלות האיברים. ليه غلبت حالك يا لويزم والله ليه غلبت حالك يا زلمه والله مش بقى اهلا وسهلا تفضل אמא בבית? אני יכול לדבר עם לריסה? תן לי. הכל בסדר, הולך בסדר גמור. אוקיי, אני שמעתי, קראתי בעיתונים וזה, ודיברתי עם יפים על הכתב אישום וזה. כן, אני יודע. אנחנו מקווים שיהיה יותר מההריגה. בגלל שזה, אני חושב שזה לא הריגה, זה רצח, אני חושב. כן, העונש יותר חזק צריך להיות. בסדר, אנחנו נהיה בקשר ונתאם מתי ניפגש. שלום, מה שלומך? בסדר? שלום. למקצוע עופרת יצוקה, לא מתעסק רק מתחיל מהרגע שבו ישראל... DVD מחובר, כן? לא, זה הפלייסטיישן. פלייסטיישן מחוברת? כן. הכל מחובר פה, זה שזרק נעליים על בוש שוחרר. מכרו אותם בכמה מיליונים של דולרים נעליים. שנעשה בוועדת גולדסטון, והישראלים מביאים דוגמה... בצבא הם קצת מנסים בכלל, איך אומרים, לטאטות מתחת לשטיח. אני עשיתי הפגנות, אני עשיתי הרבה רעש. בגלל מההתחלה הם גם משפט לא רצו לעשות. מדובר בממש פושע מאוד מאוד גדול. למחרת אחרי רצח הוא הלך לדיסקוטק. הלך לחגוג את הרצח המוצלח שלו. ובשבת למחרת שלח לנו באינטרנט תמונות איך שהוא מבלה במועדון. אני בטוח אם היה משפט אזרחי, הוא היה מקבל 20 שנה. הצבא לא רוצה לחפש. רצו לסגור את זה בפנים, שאף אחד שלא יצא החוצה, מה שנקרא. יש כתב אישום כבר? כתב אישום בהריגה. זה כולו אחרי העצומות שעשיתם, אחרי כל המלחמה של שנה וחצי. הפגנות וזה. בית משפט מתי יהיה? באיזה תאריך? זה יהיה ב-15 לאוקטובר. זה השימוע הראשון, כן. בחיפה. נהיה ביחד, כולנו נהיה. נשמח אם תבוא. כן, אני אעבור. בוודאי שאני אעבור. מקבץ מהדברים שנאמרו שם היום. It's sad to be here for this occasion. Asaf was 15 when his father had a tremendous ability to make everyone... שמור על עצמך, אה? פה 173 לזה. יאללה, ביי. ביי. המקום היותר טוב בישראל, בלב, זה תל השומר. אין על מה לדבר. אין על מה לדבר. כל הזמן אני מרים טלפון, ידידה, יש לי ככה וככה. היא אומרת לי, אם יכולה לעזור, עוזרת בטלפון, אם לא, אז אומרת, תבוא. סטטיסטית, לכל מושתל, בשנה הראשונה או אפילו בהתחלה,
כאילו, יש 1.5 עכשיו, דחיות בגלל- למושתל. אם זאת דחייה, אז זאת ראשונה שלך. ונקווה שהיא יחידה. המעניין שעד עכשיו, בכל הבדיקות, אף בדיקה לא אומרת שזאת תהיה הסיבה. לא בטוח בגלל- שנדע שנמצא תשובה. כן, בכלל הניתוח כולו, לא רקע. היה השתלת אצלך. לב אצלי. ללא רקע, אין, לא חיידק, לא כלום, לא היה לי כלום. אני רוצה להתגבר על זה. אני רוצה להרגיש שאני יכול להתגבר על זה. אבל היום יותר טוב, יותר בסדר. יכול לעלות, עליתי אצלך, דיברנו. עלית במדרגות? לא, לא ניסיתי. לא, כבר אתה חזק מספיק. וואלה, בחייאת אללה, אני כבר חזק, יותר משאני רוצה. אני יותר חזק בעצמי. חלאס בכאפי. מספיק. רוצה לחיות עכשיו, רוצה ליהנות מהחיים. האספקט הפסיכולוגי יש לו חשיבות קריטית לא רק בהשתלת לב, אלא בכל ניתוח לב פתוח. אנחנו יודעים את זה וגם הוכיחו את זה במחקרים, שאם פציינט מגיע לניתוח עם הרגשה אופטימית וידיעה שהכל יצליח והכל יעבור, הניתוח יעבור חלק וגם כל הטיפול לאחר הניתוח יהיה חלק. אם פציינט מגיע לניתוח עם מלא פחדים וחששות ופחד שהניתוח לא יצליח, כל הצרות שבעולם ידבקו לו, כך שאנחנו מאוד מאוד, ואני אישית מאוד מאמין בזה, לעודד את החולה ולהיכנס בצורה הכי אופטימית שרק אפשר לניתוח, כדי שכל המהלך אחרי זה יהיה חלק. אחרי 10 ימים בא פרופסור לוי ואמר לי, סלים, בית חולים זה הבית של הזיהומים. לך הביתה, שב בבידוד, יעשו לך חדר מיוחד בשבילך, שלא ייכנס עליו אף אחד, כל הזמן במסכה. נתנו לי את ההוראות וזה, איך לחיות בתקופה הראשונה. ידידה אמרה מיום הראשון, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור. עד עכשיו זה אסור. לפעמים אני לא יכול. אני מסתכל ככה, למה כולם אוכלים? אבל ידידה אמרה לא. את יודעת, אצלנו הערבים יש משהו קובי. זה משהו, טעים מאוד, ואני מסתכל ככה, כולם אומרים, נעשה, מה יהיה פרוסה אחד? לא, ידידה אמרה. אצלי בבית, אחי, לפעמים אומר לי, אם תעשה את זה, אני אגיד לידידה. וואלה, לא בפחד, לא בפחד מידידה, בגלל שאנחנו יודעים, חלאס, המילה של ידידה היא קדושה. כל חודשיים 3 אני בא לבקר את ידידה, היא עושה לי את הבדיקות, היא כמו, מרגישים כמו, לא אחות ורופא וזה, היא כמו אימא, הולכים, מדברים, אימא זה גדול עליה, כמו אחותי הגדולה, כאילו, היא מרחמת עלינו, היא, לא יודע, היא, הכל בשמחה, הכל בחיוך, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, הכל יסתדר, ואנחנו מרגישים פה כמו בבית. אני יושב פה, אני יודע שאחרי 3 ימים הכל יהיה בסדר. למה שאני יודע איפה בא. אין על האופטימיות שלך, אין על האופטימיות שלך. אני יודע איפה לבוא. התפרסמה בעיתון השוודי אפטונבלדות כתבה עם עלילת דם שפלה כנגד ישראל. לפי הכתבה מאשימים אותנו כאילו אנחנו חוטפים גופות או אנשים פלסטינים ומוציאים מהגוף שלהם איברים לצורך השתלה. העלילה השפלה הזאת אין לה אפילו אחיזה במציאות, אפילו בקמצוץ, וכל כולה מצוצה מהאצבע. אני חושב שהמקרים כמו של לואי ועשרות מקרים אחרים של חולים יהודים או של נפטרים יהודים שהצילו חיי ערבים, ולהפך, חולים ערביים ישראלים שהצילו חיי יהודים, זה ההוכחה הטובה ביותר ששום דבר ממה שנאמר בעיתון השוודי אין בו אמת, והוא שקר אחד גדול. כבר אני הרגשתי שהלב הוא לב של בן אדם יהודי כבר. אז אני פתחתי את העיניים ככה, אני אמרתי לעשות צחוק, חלאס. פתחתי את העיניים, אומר לדוקטור לוי, שלום דוקטור. אני לא יכול להרים את היד. שלום דוקטור. מסתכל עליי, אומר לי, שלום לא היי. מסתכל ככה על תאר, אומר לו, דוקטור, מי הערבי הזה? הוא מסתכל עליי, אומר לי, אוי אוי אוי. גם כן במצב כזה אתה צוחק.
בזמן האינתיפאדה הראשונה מצאתי את עצמי עומד כאן בחדר הניתוח ומשתיל לב לחולה יהודי מתורם ערבי ממזרח ירושלים, שאפילו הסיבה של המוות שלו היה שירו לו בראש, הוא טען שהמתנחלים ירו לו בראש. ובאופן מדהים האבא של התורם נתן את הסכמה לתרומת איברים. והשתלתי את הלב, וזה היה מצב שבו בטיפול נמרץ שלנו כאן חולים פצועים מהפיגוע בדולפינריום שכבו. וכשיצאתי מחדר הניתוח שאלו אותי איך הייתה הרגשה להשתיל לב של ערבי בגוף של יהודי, ואמרתי בצורה הכי טבעית, אתם יודעים שאני עומד שם בחדר הניתוח, יש רגע שאני מחזיק את הלב היהודי ביד אחת ואת הלב הערבי ביד השנייה, והסתכלתי ופתאום גיליתי שאין בינינו שום הבדל. יאללה, תפדל. למדתי ברוסיה 6 שנים הנדסת מדידות. חשבתי שאני אצליח, אני אתחיל לעשות כסף. עכשיו קשה לי להמשיך פה. בגלל שהם רוצים מבחנים של פסיכומטרי וזה, אני לא עשיתי אותם בחיי. בינתיים אני לומד תחום של סוכן ביטוח ויועץ השקעות. אחרי שאסיים את התקופה הזאת של הלימודים, אני חושב להמשיך את התואר שלי של ההנדסה בטכניון פה בחיפה. אני לא רוצה להפסיד את השנים שהלכו ככה. אחרי שעשית ניתוח וזה, אז אנחנו לאט לאט משחקים, לא יפה. מה זה לאט לאט? תראה מה שיש לי, הוא לא עשה ניתוח בקרסול, זה... לאט לאט משחקים ככה, להחזיר את הביטחון, להחזיר לו את הביטחון. תודה אחי, החזרת לי את הביטחון. הנה עכשיו מפסיד, זהו, עולה. תודה. השתלת לב, למרות שזה החלפה של איבר, ומבחינתנו מכניסים לב חדש והוא פועם, וטכנית הוא רק משאבה, אנחנו אומרים, אבל אנחנו יודעים שבאמונה של כל האנשים, הלב, הוא נותנים לו הרבה יותר תכונות, והרבה מושתלים מוטרדים מכל מיני דברים כשמקבלים לב. למשל, גבר שמקבל לב אישה, זה קצת ככה לפעמים קשה לו, הרבה פעמים והם שואלים מה קורה. לפעמים אנשים נתפסים בכל מיני דברים, אומרים שהשתנו להם הרגלים, או השתנה להם, הם אוהבים דברים מסוימים, והם חושבים שזה בגלל הקודם. ולפעמים גם זה לא נעים, אנשים מספרים שזה רודף אחריהם. יש בני אדם ששואלים אותי כזאת, אולי בבדיחה, יש בני אדם ששואלים אותי ברצינות. אלוהי, תגיד לי, אז אתה עכשיו אוהב דברים שהיה, כאילו, יניב אוהב אותם, אהב אותם בזמנו? מה זה? זה צחוק, כאילו. יעני, המערכת הזאת, הלב, יענו, אין רגש במערכת הזאת. לא מרגיש, הלב לא מרגיש. כן אנחנו אומרים, אני אוהב אותך מהלב, אבל זה רק מילים. אהבה תבוא מכל הרגשות, כל הזה, מהאדרנלין, מהמוח, מהעצבים. אין כזה דבר שאני אוהב אותך מהלב. אחרי ההשתלה, המושתלים, כשהם באים פה למרפאה, הם תמיד מבקרים את המושתלים החדשים ואת המשפחות לעודד אותם. וכשבא לואי, אני ביקשתי ממנו ללכת למשפחה של משפחת מרג'י, ולעודד אותם, והוא פגש אותם, ומיד נדלקה שם אהבה, אני חושבת. זה היה כמעט במבט ראשון, ואחרי שבוע כבר הוא סיפר לי שיש שם אהבה גדולה בינו לבין הבת של המושתל, ומאז הם ביחד. בקרוב אני מקווה תהיה חתונה. ואיפה אתם עושים את זה? זה אולם כזה או שזה בחוץ? לא, יש לנו אולם שזה... עולם שמכיל 1,200 איש. אז מנה רק את המשפחה, זה 200 איש. כן, כן. נביא עוד משפחה, גם אנחנו. אהלן וסהלן. ברוכים הבאים. את יודעת, אני בחיי לא לבשתי פיג'מות. אני לא אוהב את הפיג'מות, אבל אין מה לעשות. גם כן אומרים לי, בחודש הראשון צריך להיות פיג'מה. כן? אחרי חתונה. לא? למה? ככה אמרו לי שזה החדשניק צריך להיות עם פיג'מה. עם פיג'מה? לא. אוקיי, אז לא. אחרי חתונה להפך, בלי בגדים. בלי בגדים. כן.